אז מה קורה פה? אנחנו בעוד סרטון חדש, לא, אנחנו בסרטון הראשון בערוץ הזה, כן. פתחתי כמובן ערוץ חדש, כן. ערוץ הקודם של הלייבים שלי. לא כל כך סמולי אותו. הסירו משהו למה? הם טוענים שזה... היום בסרטון בעצם עומד להראות לכם מה אומר לי אתמול אני אוכל כבר להתחיל לעשות לייבים, אבל וידע כאן, הנה פה זה, וכן לקחתי 2 כאלה, והיה לי גם הרבה דברים שלו שיש פה בפנים. לא תוכלו אחלה לעשות ספוילרים ללייב, כן, פה זה הקשמחות, פה זה אחד האוכל, מה זה? לא כזה קיבוע, בקיצור, זה אמור להיות כאן, הנה. לא, אין לו כזה יותר כל דבר כאן, אבל בקיצור כן, אמור להיות, הנה כאן. חוץ מהאומות שבנה לי אותו לבד כאן, יש כל פעם שאני הספתי לבוא לזה, זה מושג מה זה, כאילו להתאמן, גם נשקים, כאן, את השני, ואת הדברים האלה. בקיצור, מתחיל רגע קרב, יאללה בוא כאילו זה קרב פה נגד עצמי, 3, 2, 1, בטירה שם בצד השני, אין כאן ויש רק שם את הזה, אז כן, לא תחליט בשביל מה זה, אז אתה יודע קצת לסובב את זה, טוב, אבל זה קיצור כן, יש את הנשק הזה, זה טוב, הצורה של זה לא טוב, אבל כאילו במיטיק הכוונת טובה, הכוונת תמיד נתון שכן, אני רק את הכוונת הזאתי ועוד זאת של כוונת זאתי, וכאן אולי לא, כאן אולי לכוונת הזה, וכוונת לא זאתי טובה, ואולי פה, ואני בנתונים האלה, לא, בנתונים וכאן לא, כאן את הריבוע כאילו, בוא נצטרך את זה, כוונת ריבוע, אולי יש כאן סוג של כוונת כזאת, הנה כוונת כזאת כאילו ריבוע, ג'חי, כסף, מה זה כסף, ושזה יהיה ריבוע, כוונת ריבוע, 75 שקל, בוא נחלק 75 שקל, איך אני מוסיף פה כסף, לא זמן זה עדיין לא בסדר, וכאן אני לא יכול לחלק, יש פה נשק, בסדר, אחר שלקחתי כאן זה, בעצם נתחיל את הקבוצה לראש, 2, 1, ובעצם שכחתי לראש למעלה, וזה לא מובן,
אפשר לעשות 2 נגד 2 כאילו, אבל אני קורא נכון, כאילו זה נאמן. הוא יותר כאן להמשך. ואז בעצם נעלות פה הכי למעלה כאילו, ואז בהכי למעלה בעצם, יותר למעלה, זה קטן, ובעצם הנה, הנה, ואז בעצם אני אוכל לראות פה עליו מכאן. אם הוא כאן נראה, אז אני אוכל לראות עליו מכאן. אוקיי, שמתי אותו. אין פה כלום שקשור לנשק. לא בשום דבר שקשור לנשק. כאן כלום. איפה לפתוח את זה? כאן גם כלום, אין פה כלום. שום דבר לא צפו להיכנס לכאן. אפשר להיכנס לכאן, אבל טוב, אין לי מושג למה, אבל כן. קיצור, אין לדעתי לשאלה שלי. טוב, זה שאלה שלי. הנה בעצם, כמו שאמרתי, יש כאן וכאן. אני אקח גם צ'ק. כאן יש נשק טוב. לא, זה לא כולל טובה, ואנחנו כאן, זה גם נשק טוב. וזה, אולי, לא, יש מקומות, זה סנייפר. אפשר לעשות סנייפר, אפשר לעשות כזה, כזה נראה לי טוב יותר. יש כזה שסורק כאילו, ויש כזה שלא סורק. אני חושב שסורק. למה אני מוהב פרחת זה כנראה, אבל כן, לא יהיה הנחות. עשיתי המשחק נגד הכי ניצחתי. קיצור, רן בקרייטיב. אני לא יכולה לעבור את זה שלי. נראה לי זה פלטיס, זה היה קודם כל בבניין הזה, ולא בבניין שם, שם יש פחות נשקים, וכן. יש דבר שכאילו, זה כאילו, נשמות. אפשר לקבל כ-10,000 בילוקס. 10,000 בילוקס זה לא קצת. קרוב יהיה פה הסרטון כאילו. נכון, בלב